אם רוצים לבחור באקסל בתחום של תאים, גוררים עליהם בעכבר. כאן למשל בחרתי בעשרת התאים הראשונים בעמודות B ו-A, ואני יכול עכשיו למשל להפיק תרשים שמראה את הערכים ב-B כנגד הערכים ב-A. כדי לסמן תאים שלא נמצאים בתוך מלבן אחד, משתמשים בשיטה הבאה. אני מסמן עכשיו את עשרת התאים הראשונים בטור A, לוחץ על המקש קונטרול במקלדת שלי ומשאיר אותו לחוץ. ועכשיו אני גורר על הערכים המתאימים בטור C. למעשה, אפשר להוסיף בצורה כזאת כל מספר של תאים שרוצים. אני משאיר את המקש קונטרול לחוץ, ואני מקליק עכשיו על תאים נוספים שאני רוצה להוסיף לאזור הבחירה. אני יכול גם להקליק על אותיות מעל עמודות ועל מספר ישורות. אם אתם עובדים עם מספר רב של ערכים, שיטת הקרירה היא מאוד לא נוחה. כאן למשל הכנתי גיליון אלקטרוני שיש לו 3,000 שורות. נניח שאני רוצה לצייר את טור C כנגד טור A בתרשים. כדי לעשות זאת מתקדמים בדרך הבאה. אני מסמן את התא A1, שיפט דאבל קליק על הצלע התחתונה מביא אותי לסוף העמודה. עכשיו לוחצים קונטרול קליק על התא האחרון בטור C. אני עולה עם פס הגלילה למעלה, ושיפט קליק על התא הראשון ב-C מסמן לי את התחום הרצוי. עכשיו אפשר להמשיך להפקת תרשים.